כשהשמש חיוך אחר עולה חרמון, שלח ביום רוח שסתיו. יצרצר טלפון בפיקוד הצפון, זה אנחנו מעבר לקו. את אני והחורף. תחנה ראשונה, מתחם מגידו, וכאן מבנה השירותים, מוסד נחוץ מאוד אחרי שעה של נסיעה. סנדוויצ'ים באדיבות ההנהלה. שם חצב וקרקום יפרחו בהמון, חיוכים נשלחו בלבן. משטח קלניות על יד מנחת מגידו. צפון מגולן חרמון, הכינרת ועד לרמה, לסמר והשיר יעפיל להמון, יהדהד עד מדבר השממה. אלף שיר לצפון מגולן חרמון, הכינרת ועד לרמה, נזמר והשיר יעפיל להמון, יהדהד עד מדבר השממה. במזחלת של קרח לצלילי לבון, שירינו עונה בשלווה, נטפס על גלבוע חבור ועצמון, ושירת חיילים מלווה, מלווה את שירת הצפון הרחוק של ארץ נושבת בקור. תחמם ותדריק את ליבנו לצחוק, ותמיס מצב רוח של כמה עשרות מטרים שמכסה את הרמה הגירנית הזאת. מצפה עקוב. שאנחנו היום ניסה, כל היום יהיה בשכבה השחורה הזאת, אבל אתם צריכים לזכור שהיא סך הכל שכבה דקה מאוד, כמה עשרות מטרים. 20, אתם רואים שם, בצד שמאל, רחוק רחוק. שם נמצא עיירה בשם עד שלפניכם, זה נהר הירמוך. אם נלך עוד 50 קילומטר דרומה, אנחנו נגיע לנחל יבוק. עמדת תותחים מסוג נברון, התותחים היו מכוונים אל ערביד בצפון ירדן. המוצב הזה מוצב ישראלי, נבנה אחרי מלחמת ששת הימים. נחה קצת, גז בגל חדש. יש לנו, אם כן, סנדוויץ' שכולל שכבות של בזלת, אבל מה קורה כשבזלת נמצאת הרבה זמן על פני השטח? חרסית מונט מורילונית. אוי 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 אוי. חרסית מונט מורילונית. כמו בריכה, ואז אני עושה בריכה ואני משכשך פה עם מי שרוצה לבוא לשכשך איתי. מה? כן, אבל שם נוח יותר לסגור את הפתח הצר ולעשות יותר עמוק, המים יותר. ובדיוק בקצה הדרך, לקראת סוף העלייה, יש לו מעיין להשיב את נפשו. ולכן, אחת הדרכים הקדומות שהגיעה מדמשק והמשיכה דרך דרום רמת הגולן, ירדה מפה לכיוון עמק הירדן והמשיכה לכיוון בית שאן. אנחנו לקחנו את השם אקבט תוואפיק, שזה השם הערבי של העלייה הזו, שמהעץ אחד מתחילים לצאת עוד ועוד חותרים, עוד כמה שנים גם הימני יהפוך להיות גזע, אתם רואים? יאללה. אלף שיר לצפון מגולן עד חרמון, עד כנרת ועד לרמה, נזמר והשיר יעפיל להמון, יהדהד עד מדבר השממה. אלף שיר כפר חרוב מרחוק ומקרוב. נזמר והשיר יעפיל להמון, יהדהד עד מדבר השממה. יום יבוא
והשמש יציץ חייכנים ירדו השלגים מהרים ופלגים יזרמו בנפיחי צבעוני בשבילים הקרים הקרים את אני והחורף הביתה חוזרים שלום לך ממלכת הכפור חיילי הצפון נתראה בהרים בשנה הבאה נחזור אלף שיר לצפון מגולן עד חרמון עד כנרת ועד לרמה נזמר והשיר יביל לאמון יהתד עד מדבר השממה אלף שיר שפן סלע הנוף ממצפה השלום מכיוון הכנרת מגולן עד חרמון עד כנרת ועד לרמה לזמר והשיר יבין יהתד עד מדבר השממה צגת הגדם מרכז המבקרים נמצא בבנייה. שישים וחמש שנה לאחר מכן, שר חי, ארמון נהרגו, רבבות נהרגו. בסמוע, אשתמוע, חורבת עניה. בהתחלה צילום אוויר, וכל אבן סימנו, נתנו לה מספר, ושתלו בתוכה שבב. וכאשר הסירו אחרי זה את האבנים כדי לפנות את השטח, ידעו כל אבן איפה היא הייתה. כל המילים השרפות פרצו שם כאור הסוערת טיפסנו עם כל הרוחות אל פסגת החרמון הסוערת עם שחר הלילה באור דמשק באופק נבלעת גלבוע נושק לתמור לו היית לידי לו את כאן לו את כאן הייתי נוסף על כפיים מעל ארפילים ארפילים מענן לכתוב כוכבים בשמיים אילו היית כאן איתי אתם רואים רגל של עמוד נוסף של הקומה השנייה והעמודים עצמם מפוזרים פה בחוץ. והגומחה של ספר התורה. משני צידיה חקוקות דמויות נשרים. זה אבנים מקומיות, וחצבו את זה פה. דרומה מבית הכנסת. טוב, אנחנו נמצאים בעין קשתות. מקום מדהים, אתר ארכיאולוגי. פברואר 2017. חשקי דיה פורחת, למרות שטו בשבט עבר. מיכל בזלת לעיבוד הפשטה ושחזור הקשתות המכסות את מקום עיבוד הפשטן ונקראות כיום קשתות רחבעם על שם רחבעם זאבי. המרכז המסחרי בקצרין, הפסקת צהריים. את כל האורות הן דתי מהבניאס ועד הכנרת הייתי מגיש לך מלכות דובלת בים של זהב שלג הייתי תופר לך שמלה לבנה כשנעד לו היית
ים הייתי נושאת על כפיים מארפילים, ארפילים מענם לקטוף כמו קווים לשמיים היינו גולשים במקור ופה אתם יכולים לראות דוגמה למעיין שהיווה את הבסיס לכפר. כשאתם עוברים על כפר קדום לכפר מסורתי של פעם, שריד מהכפר הסורי סלוקיה שהיה קיים גם בימי בית שני. מעל החלון אבן משקוף ארוכה מבזלת. היינו שוטפים עם הרוח, שוטפים בחדוות פימהון, מנושקים זה לזול לכינוח. כאן זה רק עוד שלב התחלתי, אבל תראו בהרבה מפלים שאתם יורדים, אתם תראו מתחת למפל מתחילה להיווצר מערה בגלל המערבולת שנוצרת, ואז אחרי כמה שנים המערה גדלה והכל מתמוטט וברגע הוא הולך לאחור. לכן אתם יכולים לראות שהמפל הזה נמצא בקצר של עמק צר שיש לו צורה של משולש, כי הוא כל הזמן לקטוף כוכבים על שמיים. לא היית לידי, לא עד כאן, לא עד כאן. עכשיו אתם מאוד נחמדים, אני אקח אתכם גם לצד השני, לא תכננתי את זה במקור, על מנת להראות לכם את משושי הבזלת, עמודוני הבזלת שנמצאים פה ממש מתחתנו. מהצד השני רואים יותר, אבל כאן בגלל ששכבת הבזלת היא דקה. עץ תאנה בשלכת לרגלי המפל. בנוי ככה, איפה שאנשים עומדים, אתם רואים עמודונים. מפולות יש כל הזמן, מפולות, כי זה ברגע שהנחל מתחתר ויוצר פה פרשי גובה, אז מתחילים ליפול מהצדדים. אני נושא על כפיים, ועל ארפילים, ארפילים מענן. לקטוף כוכבים בשמיים.